טוב, עכשיו תכירו את אלון שוסטר, הוא ראש המועצה האזורית שער הנגב כבר 15 שנה. איש נחמד אלון, זאת המועצה האזורית הגובלת בסדרות, שקיבוציה סופגים כבר שנים ארוכות את הרקטות מרצועת עזה. אתם יודעים מה? בלי הקדמות מיותרות, הנה מה ששוסטר אמר היום. אתה מוכן להחזיר את שער הנגב כדי שיבוא שלום? אם חמאס אומר תנו לנו את שער הנגב, אנחנו מוכנים להגיע להפסקת אש? מכיוון שאני לא פוליטיקאי, אני אומר כן. הסכם שלום, קץ כל התביעות, הכרה בזכותה של מדינה יהודית דמוקרטית להתקיים במזרח התיכון, התשובה היא כן, חד משמעים. אתה שואל אותי בצד העקרוני, הפילוסופי, האידיאולוגי, מה אנחנו עושים פה? באנו הנה, הסבא שלי חי, שרד פוגרומים באוקראינה, האבא שלי שרד את האיום הנאצי והצליח לברוח, והגיעו לכאן בתור ציונים סוציאליסטים כדי להקים מדינת מופת, ולא כדי לקדש לא את שער הנגב, לא את נצרים ולא את העיר העתיקה בירושלים, שום דבר. שער הנגב, שער הנגב תמורת שלום עם חמאס. ציונות 2017, לא נגענו, לא צריך תוספות אחרי הדברים האלה.